חשמל מאחורינו. אפשר להגיד שאני מקווה שעד ראש השנה, שזה בעוד שבוע ימים, תראו את כל הגומחות האלה של הבטון מסודרות עם שערים ועם דלתות, ועד ראש השנה זה ייגמר, זאת התוכנית. ושביל אחרון שנעשה באמפי, אנחנו גם מקווים לגמור לראש השנה, ואם כך כמה ימים אחרי זה, זה לא נורא. אבל אנחנו בעצם בזה גומרים את כל הפינות האחרונות החשובות שנשארו לנו מהפרויקט הזה של החשמל. ובכוונתנו לבצע, שלא דרך הפרויקט, עוד איזשהו מאמץ לסדר את החנייה החדשה ומסביב לבריכת שחייה, לשפר קצת את תשתית החשמל על בסיס הקיים, לא לעשות חפירות, על בסיס הקיים. אז זה מה שקורה בחשמל, בתקשורת כבר יש לנו כמעט, אנחנו בשני שליש הדרך, יש לנו כ-100 חברים שכבר התחברו לאות, האינטרנט עובד בצורה טובה, במהירויות מצוינות, מגיע לבתים, חברים שעברו לאות מרוצים מאיכות התמונה, וגם אם פה ושם יש בעיה עם שירות, אנחנו מטפלים בזה, ובסופו של דבר מקבלים תשובות מחברת הוט. אני מקווה שמי שעוד לא יתחבר, כי יש לנו פה מערכת טובה ואפשר ליהנות ממנה. וזולה מאוד. לכל בית אב זה הפרש של כ-150 שקל בין הוט לבין כל פתרון הזול ביותר אחר של המתחרים. מה שאפשר לנו את זה, זה בעצם מערכת הסיבים שמשכנו מבית לבית, זאת היא הסיבה. זאת אומרת, אם לא היינו חופרים, מניחים את הסיבים האופטיים, יס היו עדיין גובים פה את המחירים המופקעים שהם גבו מכם, בלי להתבייש. ואני קורא לכם לגלות אזרחות טובה ולעזוב אותם. לגבי כמה דברים שעשינו השנה, אני מנצל תמיד את זה בתור אינפורמציה. בשנה שעברה אמרתי לכם שאנחנו מתכננים פרויקט חשמל לייצור חשמל בגגות בהיקף גדול מאוד. אנחנו סיימנו אותו הפעם לפני הזמן, תכננו לסיים אותו ביוני 2017. הוא כבר התחיל לעבוד בשלבים החל ממרץ 2017. אנחנו מייצרים היום חשמל במסגרת הקיבוץ כ-40% מהצריכה של החברים והמפעל ביחד. זה היקפים מאוד גדולים גם ביחס לתנועה קיבוצית בכלל. הגגות שלנו מלאים בפאנלים סולאריים, וזה עובד מאוד יפה, ואנחנו מאוד נהנים מזה. נהנים, אני אסביר, זה כאילו, אני אסביר את זה, איך זה בנוי. חברת החשמל שלנו, אורות נחשון, קונה חשמל מהחזקות נחשון שעשתה את הפרויקט, ובעצם משלמת להחזקות נחשון עבור החשמל בדיוק אותו מחיר שהיא משלמת לחברת חשמל בחוץ וקונה ממנו את החשמל, ואנחנו מספקים את החשמל למפעל ולחברים. יהיו הפסקות חשמל. זה שלב שעדיין לא הגענו אליו, על הסף שלנו, אם כי זה נשמע דמיוני, אבל בסופו של דבר יהיו פה בטריות בכל המדינה הזאת שיאספו את החשמל בשעות הייצור ויספקו אותו בשעות שלא מייצרים. זה מה שיהיה פה בעוד 10 שנים. כמה זמן זה ייקח אני לא יודע. לא, הבטריות יספקו, ייקחו את החשמל שנוצר, את עודף החשמל שנוצר ביום, כי אנחנו רואים מייצרים חשמל ביום, ויספקו אותו בלילה, וזה יגיע למצב שמקום כמו נחשון יוכל להתנהל מבטריה או מבטריות, מספר בטריות, ואז לא יופסק את חשמל בכלל. אבל זה חזון, וזה ייקח. וזה יביא לנו את הכסף שאנחנו משלמים בחודש? לא. בעידן שלנו זה לא יוזיל. אנחנו מחויבים לקחת מחיר כפי שרשויות החשמל דורשות, אבל בסופו של דבר, הרווחים הולכים אליכם דרך חלוקות כאלה ואחרות, אבל הרווחים הולכים אליכם. הניהול הוא ניהול לפי מה שצריך להיות, הרווחים מגיעים אליכם.
לכן בעקיפין או במישרין. אנחנו עכשיו, בטח מישהו יגיד, אנחנו מחלקים בונוס לחג, אז אולי יזר יגיד על זה כמה מילים. עוד כמה מילים על המשק החקלאי ואיפה אנחנו עומדים עם כל מיני תוכניות שהיו לנו. אנחנו בתהליך קבלת היתרים לגבי הדיר המשותף שלנו בנורדיה. ברגע שנקבל היתר בנייה, אנחנו נעביר את החולבות מפה, וברגע שנגמור לבנות את הבתים, אנחנו נעביר את כל העדר כולו. אני מניח שזה יקרה במהלך 2018, או חלק מזה אולי יקרה בסוף 2017. יש לנו עוד פרויקט שאתמול, אתמול שלשום, הצגנו באספה. נגיד עליו כמה מילים ואני אסביר אותו. אנחנו מ-2009 בהסכם עם בית גוברין לגבי איבוד הקרקעות שלנו. ההסכם הזה נגע רק לקרקעות שלנו ולא נגע לקרקעות של בית גוברין. זאת אומרת, אנחנו קיבלנו איזה סכום על הקרקעות והתחלקנו ברוכים בית גוברין שהם עשו את הניהול והעבודות. במהלך החדש שאנחנו מתכננים ושאני מקווה שיעבור בהצבעה בקלפי, אנחנו עושים שותפות אמת. שותפות אמת זה אומר שאנחנו שותפים גם בכל מה שיש לבית גוברין, שזה קודם כל מה שיש על הקרקע, לא בקרקע עצמה, מה שיש על הקרקע. יש להם הרבה שקדים, לנו למשל יש 800 דונם שקדים שאנחנו בשותפות עם גוף חיצוני, אז בעצם למחשון יש 400 דונם שקדים, לבית גוברין יש 1,300 דונם שקדים, וככה אנחנו בעצם קודמים או מארגנים את, את החקלאות שלנו ביחד איתם, ושאנחנו בדרך נדרשים לשלם עבור שני דברים שאין לנו. אין לנו כלים ואין לנו מכון, מכון אריזה ופיצוח. החשבון שלנו הוא שבמשך שנים מעטות אנחנו בעצם לא יהיה לנו הבדל בתזרים המזומנים שלנו, ואחרי כשש שנים אנחנו נהנה מלהיות חלק מעסק הרבה יותר גדול ממה שיש לנו, שגם יש לו קרקעות ומעבד אותו, גם יש לו מכונות ועובד בהרבה מקומות, לא רק בקיבוצים של בית גוברין ונחשון, אלא בהרבה מקומות. וגם יש לנו חלק במפעל שעוסק בשיווק של כל השקדים, חמניות, גרעיני אבטיח וחומוס. זו התוכנית שלנו, ואם תאשרו לנו את זה באספה, אנחנו מקווים שיתנו בנו אמון ותאשרו את זה. אנחנו מקווים שנחשון בעוד מספר שנים תהיה לה עוד רגל אחת יציבה חזקה על הקרקע בתחום של החקלאות. יש לזה סיכוי טוב, יש לזה סיכון נמוך יחסית להבנתנו. יש פה שותף שאנחנו עובדים איתו כבר מספר שנים בהצלחה, וזה בשותפות זה איזשהו בסיס מאוד מאוד חזק להצלחה, עם מי עובדים מה יחסי הגומלין עם האנשים שעובדים איתם. ועוד כמה מילים על פרויקט של גלילה. אני רוצה לספר לכם שגם שם עשינו ממש בחודש שעבר התקדמות מאוד גדולה, ואישרו לנו, המדינה אישרה לנו את התוכניות של גלילה, גם תוכנית של האתר, גם תוכנית של הדרך לאתר. עבדנו על זה קשה מאוד במשך שנים, הבירוקרטיה פה היא בלתי נסבלת, אבל הצלחנו בסוף, על אף התנגדות מאוד מאוד גדולה של השכנים, הצלחנו, ואנחנו בתהליך להפעיל שם את האתר. אני מניח שזה ייקח שנה, ואנחנו נפעיל שם את האתר, ואנחנו מאמינים שהחקלאות, אתר גלילה, המפעל כמובן, ואני לא מזכיר, אבל יהיו בסיס מאוד מאוד איתן לנחשון לעתיד הנראה לעין, ככה שאם מישהו יחליט מתישהו לממש חלק מהמפעל ולמכור חלק ממנו והכסף ילך לחברים, אז עדיין יהיה לנו מקורות פרנסה מספיק בשביל להחזיק את הקהילה הזאת. כן. אבל בעצם אתם עושים את השטחים. הטכניקה היא ששטחים אסור להעביר, רק את העיבוד בהם מותר להעביר. הכל יישאר ליד הבית כפי שהוא. עדיין יגדלו פה חיטה ושקדים וחומוס וחמניות, כל פעם במקום אחר,
זה לא נראה לי שישתנה בשנים הקרובות, וגם במקרה שהשותפות הזאת לא תצליח, הקרקעות חוזרות לנחשון, העיבוד שלהן חוזר לנחשון. הקרקעות הן קרקעות מדינה, שאנחנו יש לנו הסכם חכירה איתם עם המדינה. זאת אומרת, אנחנו גם אם היינו רוצים, לא יכולנו, יכולים למכור אותם או להעביר אותם. ההסכם הוא הסכם של הרשאה לשימוש. אנחנו מרשים לשותפות החדשה להשתמש באדמות של נחשון, אנחנו מרשים לשותפות החדשה להשתמש באדמות של בית גוברין. אז שני הקיבוצים נותנים הרשאה לשימוש, אבל האדמות נשארות של נחשון, מה שיש בהם נשאר של נחשון, אין פה איזושהי סכנה. להפך, אנחנו מקווים שאנחנו נפתח את הקרקעות, אנחנו מתכננים בסוף שנה הזאת להניח קו ראשי בגלל שיש לנו מגבלות מים, אנחנו מתכננים להחליף קו ראשי, ואתם תראו בטח את העבודות בשדה, אנחנו מפתחים את השדות, ואנחנו נדאג להמשך הפיתוח שלהם. אני חושבת שאני זהר, הוא חייב ללכת, ושאני אין לך ללכת. סליחה. מזהר.